שגרת חתולי, הוא רק קם בבוקר הרגע, למרות שלא בוקר, אבל הוא קם, הוא ישן שנק, ותראו, יש לו בעין, מצאנו אותו, אמא שלי אמרה לי, יש גור שחור. תראו, זה מתוק, עכשיו אני אצלם לכם איך אני עושה לו את כל הדברים. דבר ראשון, אני תמיד בודקת אם יש לו אוכל. אוקיי, יותר טוב, הוא סיים את האוכל והמים קרים. כן. אז עכשיו זה אומר שהוא יכול לשתות. זה מתוקי. הסתרתי לו את המים. הנה. אני רק רוצה לצלם על היוטיוב מתוקי שלי. לא מבין מה אני יושבת פה. ראיתי שאני... אוי, מתחילה מעצבנת. אוקיי. תראו איזה מתוקי. אוי! זה מתוקי. הנה הוא שותה. יש לקלק. מני טוקס. והוא כזה מתוקי. תודו בזה. רק מצאנו אותו. וואי, איזה צמאו. אתה ישנת שנץ? צדקתי? אתה ישנת שנץ? ישנת שנץ? וואי, העין שלו הוא נראה כמו מומיה. טוב, נראה לי נגמור, אז ביי יוש.